מותו של נער טורקי לאחר שהיה 270 יום בתרדמת הצית הפגנות אלפים ברחבי טורקיה. התרדמת נגרמה על ידי חיילים טורקים שירו אל הנער בעת שיצא מהבית לרכוש לחם. לזעם ברחובות הטורקיים ולביקורת החריפה נגד ראש הממשלה ארדואן יש שורשים עמוקים. חי איתן כהן ירנוג'ק. ירנוג'ק. ארבע שמות. ובאת לבד, אתה רק אחד פה. ארבע שמות. ערב טוב. מהם השורשים העמוקים באמת לזעם הזה? כי אנחנו לא כל כך מכירים את זה. פתאום אנחנו מבינים, יש הפגנה כזו נגד ארדואן, הפגנה כזו. מה קרה שם? ללא ספק הפטירתו של ברקין אלבן. היא הציתה. היא הציתה כמובן, כי אחרי 269 ימים הוא נפטר על ידי ה... פחית גז מדמיע שפגע בראשו, שנורה על ידי המשטרה הטורקית ולא החיילים, לא החיילים הטורקים. אז אני גם רוצה לציין פה דבר מאוד חשוב, שזה המוצא שלו. כי הוא, ברקין אלבן, היה הלוי. והלוי מטורקיה... איפה זה אגב, כנראה? הוא גר באיסטנבול... לא, איפה זה? מול איסטנבול, איסטנבול... האזור שהוא, תוך כדי המיומות של גזי פארק, במרכז העיר של איסטנבול זה קרה. זה במרכז איסטנבול. אז אמא שלו בעצם שלחה אותו כדי לקנות לחם. אפילו היא רצתה לקנות את זה עצמה, אבל הוא אמר, אני יכול לרוץ הרבה יותר ממך, אז תישארי בבית, אז אני אטפל בזה. אז הוא רץ והוא קיבל מכה. אז כתוצאה מכך, היום... סליחה, שלשום הייתה לוויה, ולוויה בעצם הפכה להיות שוב איזשהו מרכז כדי להראות את הזעם נגד ארדואן. אז מאיפה הזעם הזה נובע? אז אולי כידוע לכם, יש מתיחות בין פטולה גולן, שהוא מנהיג הרוחני של תנועת חיזמת. מה שהצית את כל המשבר האחרון. כן, אז לבין ארדואן. בדיוק, ביוטיוב אז יש ללא סוף של הדלפות. לפי הטענות זה שייך לארדואן. ארדואן, חלק מהם הוא קיבל, וחלק מהם הוא מסרב בעצם, שהוא אומר הכל מונטאז' שערכו. לא, אבל צריך לומר, באמת, כי הנקודה המעניינת כאן, היא כרגע איך כל המאומות בטורקיה משפיעות על מעמדו של ארדואן. והאם הן באמת מערערות את יציבות שלטונו כמעט אוטוקרטי בטורקיה? אכן, הכל משפיע לרעה. בנקודה הזאת אני רוצה להדגיש את העניין שההדלפות, בהדלפות, הוא נשמע בעצם, לפי הטענות כמובן, שהוא נותן הוראה לבנו, בילאל, להעלים את כספים גדולים מאוד עם מסעיות. וזה בעצם גרם זעזוע. אני פה רוצה... מי נתן את ההוראה? ארדואן כביכול, כאילו, לפי הטענות, הוא נתן את ההוראה להעלים... כלשונו הוא אמר לאפס מלשון אפס, כאילו לאפס את המזומנים שנמצא בבית שלהם. באמצעות מסעיות? באמצעות מסעיות, זה הגודל של ה... כנראה מדובר על סטיפות גדולות, אם ככה. ופה אני רוצה להדגיש את העניין של הסמליות של לחם. כי לחם זה המזון הבסיסי ביותר שלעם הטורקי יש. ואז פה... העם הטורקי אומר, הנה, יש פה את העניין של לחם. לעומת המסעיות של המסעיות. הכסף. אז הבחירות המתקרבות ב-30 למרץ. עוד שבועיים בחירות מקומיות. אז זה עוד נקודת מפנה. אז בואו באמת נדבר על זה. כי אנחנו כבר חודשים ארוכים שומעים על אי-יציבות בטורקיה. נכון. המהומות בפארק גזי וסיפורי השחיתות והעימותים של ארדואן וגולן. מתי זה? יש בטח בישראל הרבה מאוד אנשים שמצפים לדעת מתי זה ישפיע או יערער את שלטון ארדואן. ב-30 למרץ יש לנו את בחירות לרשויות המקומיות. זה נתפס בתור מדגם מייצג של הבחירות הכלליות. בעצם השיעור, בעצם הכל שהוא יקבל, במידה וזה יהיה מעל 40%, זה עדיין נותן לנו את הסימה שיש לו סיכוי לשרוד בבחירות הכלליות. כי זה אומר שהוא עדיין יכול לשלוט כמפלגה אחת, אבל במידה והוא ירד ל-30% וזה, אז זה סוג של התאבדות, מפני שזה אומר בבחירות הכלליות, מפלגה הקמליסטית ומפלגה הלאומנית, אם הם יכולים להקים קואליציה,
אז אפילו ישנם תסריטים שאפילו הוא עלול להעמיד לדין. אז זה בשבילו... לעמוד לדין. כן, שיעמיד אותו לדין, סליחה. את ארדואן, כן. טוב, כי בינתיים מה שקורה זה הוא מעמיד לדין. בינתיים זה הוא מעמיד לדין, כי אנחנו גם יודעים... אבל שחררו את זה שהוא העמיד לדין. נכון, כדי להנמיך את הלהבות. אכן כן עשו, אבל עכשיו שולחים לכל מיני מחוזות. למשל, יש את השוטרים שכן ביצעו את המבצע נגד השחיתות. למשל, אם הם היו באיסטנבול, אז הוא שלח אותם לגבול איראן. חלפו כבר 8 חודשים מאז שהחלו המהומות באיסטנבול בפארק גזי, בכיכר טקסים. וטורקיה באמת הפסיקה להיות המדינה היציבה שהיא הייתה. היא הייתה כלכלה פורחת, היא הייתה בשנים של סגסוג והתפתחות, והיא נמצאת כבר במשבר, ללא ספק העמוק ביותר מאז שארדואן עלה לשלטון לפני 11 שנים. נכון, אתה צודק, כי פרשנים רבים אומרים טורקיה זרקה אבנים לבתים לבתים של האחרים שנבנו מהזכוכית בעצם. ככה הפרשנים הטורקים אמרו, ועכשיו בעצם זה מה שקורה, שהם משלמים את זה ביוקר. גם הכוונה היא שמי שגר בבית זכוכית לא זורק אבנים. בדיוק, בדיוק, אכן כך. אוקיי, תודה רבה. חי איתן כהן ינורג'ק. כן, ממרכז משה דיין, אוניברסיטת. שאתה גם במקור למי ש... אם יש לך 4 שמות, אתה בטורקיה יכול להצביע 4 פעמים? לא, לא. לא, בבית שמש. מאיפה אתה במקור? בבית שמש. אני נולדתי באיסטנבול ועליתי ארצה. אוקיי, יפה. ברוך הבא. תודה. ברוכים הנמצאים. מי מאשר?